הזיכרון הראשון שלי מאומנויות זה קצת מלחיץ. בכיתי מלא. ציפי. המפלצת שהייתה מסריחה בחדר תיאטרון. רוחצ'ה. הקריאו את השם שלי אבל לא שמעתי אותו, אז התחלתי לבכות כי נורא נלחצתי שלא חשבו שאני שם. פספקתי את השיעור של איך לקרוא שם לחוגים, עד המרבה זה כמו שאני חושבת. רק גשם שיחקנו באמצע השירים. ובחר פחדתי שלא יהיו לי חברים. מישהו שעכשיו חבר שירק לי אותו את העבודה. אני זוכר את דרור לקנטה בעם הראשון עושה מטות. דבר שמעתי כאן אמרו ללכת בזה. ואני זוכרת שאמא שלי הייתה לי מלא פדיחות, דיברה עם כולם. אתה משחקת מוסד על הצחוקים של כולם. ואתם כשנתחיל את זה מחר, קרי, תראו את השם שלך, תראו את זה. ועוד נורא לימדתי ורצתי. שבאותו יום גילמתי הצגה בגן, והלכתי לבחינות, בכיתי, לא רציתי, ואמרתי למורים שבוחנים אותי, תקשיבו, אני לא מכיר אתכם, אבל אני חייב לעוף, יש לי הצגה בגן. ויש הבנות שעובדות במבנה גוף, ואני באותו רגע אומרת, הטכניקיות, אני אומר לאמא שלי, אמא, לכאן אני לא הולך בחיים. סימן קו באמצע השולחן. סבא שלי כל הזמן שילם אותי. כל היום וכולם בחרו. רציתי לשבת הכי מקדימה בכיתה. זו שאלה שאני אציע לי לשאול כאן. אני זוכר שאו שרץ כמו איזה סודי כזה, וכולם התחילו לשאול אותי איך קוראים לי. היא שאלה אותי בערך בשבוע הראשון שלי, ומרגישת מתי יומיים בכיתה. זו לבנה שהכתוב היה עכשיו בכיתה. אני ואת בשתי צמות, ככה נכנסנו לחממה בכיתה א', זו תחרות מי נשארת יותר זמן עם האפרוח. שהביאו לנו את השאלות של האפרוחים. כן, הפרוכים מפגעים של אמניות. זה שכל כיתה, כל הזמן ניסתה להוכיח שיותר טובה מהכיתה השנייה. שהיה לי קוצי. הפסקה, המחנכת שלי קראה לי לעבור ולעמוד ליד התלמיד שלי. מאוד התרגשתי. נעלתי בשירותים. אני נעלתי פה, גם משרד הסבתא. אותי מפוחדת עם תיק גדול ממני, פי כמה? זה היה מרגש. שאני לא נמצא חברים טובים, שמשה יבוא ויגיד לי, הלו תימניה, בואי, צועק לי כל הזמן. אני מפגרת מהבגרות במתמטיקה. שהמחנכת שלי לא תדבר איתי על משחקי הכס. שאני לא תעשה ברזיל. אין לי חשש מהתיכון. עכשיו אני רגילים ללמוד בחממה. בגרויות. זה כזה עליו, אף אחד לא מביקר. לא יהיו לכם כמו שיש לי פה. לי אין פחד כל כך מהתיכון. שזה לא יהיה אותו דבר. שיחשבו שאני מוזר. שישנאו אותי, המורים. כן, יש הרבה חברים שלא עוברים אותי לבית ספר. אני ממש מפחדת שאני לא אתמודד עם זה שאין מגמה בתיכון שאני אלך הבא. שאני לא אשתלב. חלקת שזה מפחיד, שאני אסתכל מהם. שלא בטוח לשתלב שם הכי טוב. המורים שצריך להתרגל אליהם, שלא יהיו הרבה חברים חדשים. לא להרגיש שנחת. אני אלך לקנות מזדמן, ולא לאנשים שישיבו. חלק מהחברים שלי איתם בקשר פחות טוב. הגיע לבית ספר גדול. הם כבר מגובשים ממש. שיהיה לי קשה מבחינת עומס. המגמה באומנויות לא תשתווה. שלא יהיה הרגשה של בית. אין לי פחד מהתיכון. אין פחד, אנחנו הולכות ביחד.
ערב סיום. ערב אחרון. פרידה. זהו, נגמר. המילים נאמרות, הכל ידוע וברור, ובכל זאת בלתי נתפס. פעם אחרונה על הבמה הזאת, פעם אחרונה ביחד, פעם אחרונה שאנחנו נקראים תלמידי אומנויות. ממחר בבוקר נהיה הבוגרים, אלה שבאים לבקר, אלה שמותר להם להיכנס לחדר המורים, אלה ששואלים אותם מה אתם עושים. ערב סיום שלנו, מחזור כ"ח. הנה אנחנו, תסתכלו עלינו, נרגשים כל כך, לא מעכלים מחף לו הזמן. רצינו להימנע מקלישאות ולא להגיד, רק אתמול הגענו לכאן, וכל מה שאנחנו באמת רוצים לשאול, איך הזמן עבר כל כך מהר? 9 שנים נהדרות, שמחות, מלמדות, מעשירות, קושרות אותנו אחד בשני ובבית הספר. היפה בסיפור הוא שאנחנו מאוד שונים אחד מהשני. יש לנו מחלוקות ואנחנו מחולקים לחברות כאלה ואחרות, ויחד עם זה מאוד יודעים להכיל אחד את השני. יש מקום לכולם. זאת הרגשה נעימה ומחזקת. ערב סיום. אחרי כל ערבי המגמות, מה שנותר הוא להגיד תודה. תודה על המקום הזה, שחיבק אותנו בחום ואהבה. תודה למורים, שלימדו אותנו לאורך השנים. תודה לך, בית ספר לאומנויות, שהיית בית שלנו. הערב נסיר מסכות ונגלה לכם דברים שהיום כבר אפשר לגלות. נהיה אנחנו, פתוחים, חשופים, בלי הגנות. כמובן שנספר לכם כמה למדנו, כמה היה חשוב לנו להתקדם ולהצליח. וגם נגלה לכם שעשינו שטויות, שסיפרנו מעשיות, שהמצאנו תירוצים, סיפרנו סיפורים וקיטרנו קשות. היינו טובים, היינו נודניקים, שמחים, מלאי אנרגיה. בעצם אנחנו ילדים מתבגרים, לפעמים מגניבים, כמו שבגילנו צריך להיות. מה שבטוח, אהבנו לבוא ללמוד. והיום כשנפרדים, אנחנו יודעים מה קיבלנו כאן, ומה ניקח איתנו לכל מקום שאליו נלך ללמוד. אורית היקרה, ברצוננו להקדיש לך מספר מילים על מנת לסכם את 8 השנים שאת מלווה אותנו כמנהלת. לפני הכל, עלינו להודות לך על כל מה שעשית עבורנו. שימשת לנו כמנחה בעיקר בשנים האחרונות והחשובות ביותר. הקדשת לנו לא מעט משעותייך על מנת להסביר לנו את המתרחש בארץ, להרחיב את ידיעותינו בנושאים שונים ולדאוג להטמיע בנו אכפתיות ורגישות כלפי הסובבים אותנו. ערכים של שוויון, אחדות והוקרת הגזענות. השיעורים שהעברת בנו במטרה להפוך אותנו לאנשים טובים יותר, כדור שינהיג ויוביל את המדינה בעתיד. העלו בנו שאלות ומחשבות רבות, אשר היו בעלות משמעות רבה עבורנו. תמיד דאגת להיות מעודכנת וערה למתרחש בשכבה. בזכות הקשר בינינו ובינך, התפתח להיות יוצא דופן ומיוחד במינו. היחס שלך כלפינו לאורך כל הדרך אינו מובן מאליו, ואנחנו מוקירים ומעריכים זאת.
הקשר בין מנהלת בית הספר לבין התלמידים מתאפיין בדרך כלל בדיסטנס. איתך זה לא הרגיש כך, אף לא לרגע. תמיד דאגת להעניק לנו את התחושה שדלתך פתוחה עבורנו, בכל שעה שאת שם בשבילנו, לתמוך בנו ולהקשיב לנו בכל נושא בעניין. השיח הפתוח איתך והקרבה שאנו חשים כלפייך חיזקו את תחושת השייכות שלנו לבית הספר. במהלך השנים באמנויות חווינו את הקבלה והאהבה ממך ומצוות המורים. ואת אלו אנו לוקחים איתנו להמשך דרכנו. כבר מההתחלה ראית את הפוטנציאל ואת הדברים הטובים שהיו טמונים בשכבתנו והובלת אותנו. הן כשכבה והן כיחידים. על הצלחה ומצוינות כתלמידים, אך קודם כל כבני אדם. חלק גדול ממי שאנחנו הוא בזכותך, ובזכות העשייה וההשקעה הבלתי פוסקת שלך. אנחנו רוצים להודות לך על היחס החם והאכפתיות, על הרצון להעניק לנו תמיד את הטוב ביותר, על ההתעניינות, התמיכה והאמון שלך בנו. את דמות מופת עבורנו, לדרכים החדשות והמסתוריות אשר עומדות לפנינו. אנו לוקחים את הכלים אשר הענקת לנו, הרעיונות שטמנת בנו והמוטיבציה שהחדרת בנו. אז תודה לך אורית. אוהבים, מחזור כ"ח. תודה רבה על המילים היפות והטובות. ערב טוב, קהילת אומנויות. לפני המילים האישיות שלי לבוגרים, אני רוצה לפתוח את דבריי בתודה מהלב, תודה פשוטה, צנועה, אמיתית, לכם ההורים. על הדרך היפה שעשינו יחד במהלך 9 שנים ארוכות וטובות, אני לא 8, אני 9, טעות. ברכת הדרך שלוחה למשפחות המסיימות, נפרדות מאיתנו, ובהקשר זה אני מבקשת לציין במיוחד את דן חיימוביץ' ומשפחתו שמסכמים 14 שנים באומנויות, ולדן באופן אישי שפעל לצידי כיו"ר נציגות ההורים המוסדית במהלך 4 שנים רצופות. תודה דן. אני רוצה שתראו אותי. ואני רוצה לראות אתכם. ברגעים אלה ממש וקצת ועוד טיפה מתחילה להתממש לה חוויית הפרידה. פרידה ממקום אהוב, פרידה מאנשים יקרים, פרידה מריחות, ממראות, פרידה. אני שואלת את עצמי, איך מסכמים עבורכם 9 שנים? מה אומרים לכם כשנפרדים? איך מסכמים 9 שנים? איך מסכמים חוויות, רגעים, תחושות? איך מסכמים צמיחה, גדילה, התפתחות? השנה האחרונה שלכם באומנויות בנויה כך שהיא מכוונת ומוקדשת כל כולה לפרידה הזאת. כמו רוצה לומר, רק עוד רגע קט. השנה האחרונה הזאת מביאה אתכם באינטנסיביות מעוררת השתאות, למיצוי גבוה ביותר של יכולותיכם, בכל אותם תחומים להם הקדשתם את רוב שנות לימודכם כאן במקום הזה. כך אתם עולים ובאים בפנינו במגוון התחומים, במגוון האופנים, במקומות השונים ברחבי בית הספר, ביתר שאת על הבמה המקצועית הזאת, פעם אחר פעם, כמו אומרים לנו, תראו אותי, אני שמח סתם פתאום. ואנו רואים אתכם, רואים ומתפעלים, רואים ומעריכים, רואים ונרגשים. צופים ומזהים אתכם בתוך יצירות האומנות אותן יצרתם, בצעדי הריקוד בהם רקדתם, ביצירות המוזיקליות אותן ניגנתם, בדמויות המרתקות אותן שיחקתם, ובעשיית הקולנוע ברוכת הכישרון אותה יצרתם. מרגישים שותפים מלאים להוריכם בעיצוב דמותכם בתקופה כל כך משמעותית של מילדות לבגרות. לאורכה של השנה וביתר שאת בחודשים האחרונים אתם עסוקים מאוד בכתיבת דברי ימי חייכם פה. כמו רוצים לספר לעצמכם בעצמכם את קורותיכם פה. כותבים את הביוגרפיה האישית שלכם, בה אתם מנסים לברר, הפעם כבוגרים, מה היה טבעו של המסע המופלא הזה אשר עברתם כאן באומנויות? מה היו התחנות המשמעותיות עבורכם בדרך הארוכה הזו אשר עיצבה את מי ואת מה שאתם, כיחידים, כקבוצה? הביוגרפיה הקבוצתית הזו היא רק ראשיתה של ההבנה שלכם אודות מכלול המידות, הערכים, הידע,
והמיומנויות אותם צברתם לאורך שנותיכם כאן. בהמשך, ככל שתתרחקו בזמן, תזהו עוד יותר מה הכל יתגבש בזהותכם בזכות המסע המופלא הזה. ואנו, כצוות המורים שלכם, לנו אין סיפוק גדול יותר מלראות ולשמוע מה נותר בזיכרון. הזיכרונות שלכם מסמנים עבורנו ומאשרים לנו את עשייתנו. הם מתדלקים אצלנו את בעירת העשייה, המניעה אותנו בכל שנה מחדש, קדימה לאתגרים הבאים שעוד נכונו לנו. עד כאן הסיפור שלכם דומה באופיו לסיפורם של מחזורים רבים וטובים, אותם הצעדנו לקו הגמר. אולם בשונה מהם, לכם התווסף פרק נוסף, שלא תוכנן, שלא נגע, שלא נכתב מעולם, אלא שהחיים כתבו אותו עבורנו. הפרק העצוב הזה מספר על הנוכחות המלאה שלכם בסיפורה האישי הכל כך עצוב של מורתכם האהובה, יויו. כשנקראתם לספרייה באותו בוקר של חופשת סוכות, כדי שנשתף אתכם בצער, אתם הייתם שם, כולכם, בעיניים קורות לרווחה, אך בידיעה מלאה ובוטחת שלי, שאתם העוגן הבריא, המחייב את כולנו להמשיך לנוע קדימה על אף ולמרות. את ההבנה הזאת, הנראית לכאורה במלוא פשטותה, אין לראות כמובנת מאליה כלל. אני לא בטוחה שיכולתי לומר זאת במלוא הפשטות על כל כיתה או על כל בני מחזור אחרים. משהו בכם, במי שאתם, במה שאתם, במשפחות מהן אתם מגיעים, ובמרקם היחסים הכל כך מיוחד שהמקום הזה מייצר, הוביל להתנהלות הכל כך מיוחדת הזו שלכם, באותם רגעי עצב אינסופיים. וכך, מאותו היום, כאילו שנחרטה בינינו ברית סמויה, התחלנו ללמוד יחד את הפרק העצוב הזה. אתם ואנחנו כצוות המורים שלכם. הרבה מאוד שיעורים למדנו בפרק הזה. שיעורים של החיים, שיעור על אהבה וחושך, שיעור על כוח והתגברות, שיעור על נתינה ואהבה, שיעור על נחמה. בפרק הזה יויו, אני מבקשת לעצור רגע, להקדיש לך את המילים הבאות ולומר לך. אם ניתן לתמצת אל מלוא הווייתך האנושית, הרי היא מונחת כאן לפנינו בדמותך. גם הניסוחים המדויקים ברגישותם לא יוכלו לתאר או להתקרב